אתם יודעים, אני בחיים שלי עברתי הרבה. הבן שלי כפרה עליו, הלב שלי, הייתי באינפוזיה. מה אני אעשה? אני מחובר, לא צריך, אני כבר הרבה פעמים אמרתי את זה. הילדים שלי ואני, זה אי אפשר להפריד, כן? אי אפשר להפריד. רק המוות יפריד בינינו, וזה שאני אהיה בעזרת השם, אחרי 120, רק זה יפריד בינינו. איזה דברים אני שמעתי בחיים שלי? איזה דברים הילד הזה שמע? באו אליו, היה עובד באיזה מקום, באו אליו, אמרו לו, מה, זה נכון שאבא שלך ככה וככה? זה נכון? סכן, הילד הזה מאוד בעיניים היה, אמר, אבא שלי ככה וככה? אבא שלי בעיניים שיכול להיות בלי שקל בכיס, והוא ייתן לך 100 שקל מאיפה שאין לו. ככה, זה אבא שלי. אבא שלי ככה, אתה אומר אליו, מה, אני ראיתי אבא שלי, אני יודע מי זה אבא שלי. אבא שלי לא עושה שום צעד בלעדיי, בלי אחים שלי. ככה להגיד על אבא שלי. אתה יודע, הילד הזה היה חוזר מהעבודה, היה מאוד בעיניים בא אליי. ואני, שאני רואה את הילדים שלי בוכים, זה הכי כואב לי. זה הכי כואב לי. וילד בא אליי, ילד בן 18, שמדברים על אבא שלו, ודברים שלא היה ולא נברא, ילד עם דמעות. אומר לי, אבא, אני רציתי להרוג אותם. אמרתי לו, חיים, יש הקדוש ברוך הוא. אתה יודע מי זה אבא שלך? כולם יודעים מי זה אבא שלך? אתה יודע מי זה אבא שלך? תן לקדוש ברוך הוא לטפל. עם דמעות הוא היה בא אליי. היה גורם לי לבכות. אתה אומר לו, ליאור, אנשים רעים חיים. ולמה ככה, אבא? באי להגיד להם את מה שאני יודע. באי להגיד להם, לענות להם על דברים. באי להגיד להם מי זה אבא שלי. באי להגיד להם שבחיים לא תפסתי את אבא שלי עליכם חוץ מללמוד תורה. בחיים לא ראיתי את אבא שלי עושה משהו חוץ מלדבר עם אנשים ולחזק אותם. בחיים לא ראיתי את אבא שלי דואג לעצמו רק לכולם. בחיים לא ראיתי את אבא שלי מסתכל על בחורה בעיניים חוץ. בחיים לא ראיתי דבר כזה. הרי כל החיים, אבא, אני יודע, הילדים שלי זה כמו שאתה לא יכול לצאת מהבית בלי היד שלך. אני ככה עם הילדים שלי. וילד שמכיר אותי לאורך ולרוחב, צריך לשמוע דברים כאלה. אני אומר, אתה יודע מה, מלא זה היה אמת. נגיד וזה היה אמת. בסדר. גם את האמת הזאת, ככה אתה בא לפגוע בבן שלי? על אחד כמה וכמה שזה ההפך מהאמת, זה לא אמת. ככה אתה יכול לפגוע בבן אדם, מה אתה חושב שאין הקדוש ברוך הוא למעלה? מה, אין דין ודיין? אנשים אין להם דין ודיין. אבל אנשים בסוף מבינים שיש דין. כי יש דיין. בסוף על הפה הזה, רבי יצחק, משלמים. על הלשון הרע הזה ועל ההכפשות האלה ועל ההוצאת שם רע לבן אדם, משלמים. אני מכיר זמרים, שחקני כדורגל, זמרות, שחקני קולנוע, אנשים לא שחקנים. אני מכיר המון אנשים. חלקם מוכרים, חלקם לא מוכרים, חלקם פשוטים, והכי טוב זה פשוטים. חלקם לא פשוטים. אני רוצה להגיד לכם, רבי יצחק, אם אני הייתי אומר לכם את האמת שאני יודע, שאני זועק בשיעור שלי על משהו, פעם זעקתי על איזה מישהו, אמרתי משהו, אחד, הוא לא משלנו, שתיים, איזה דברים אני יודע? אני לא יכול להגיד את מה שאני יודע, כי אז אני אפגע בשישה ילדות, בשש בנות, שהוא דרדר אותם, אם את רוצה להיות איתי מחר, תביא גם חברה. במשך 3 שבועות בזמן הקורונה, הוא היה עם 6 בנות יהודיות. אם אני אגיד דברים שאני יודע, אם אני אספר בשיעורים שלי, אני זועק את זה בכלליות, אני זורק את זה בכלל, אני לא אומר פרט. אם אני אומר כבר פרט על מישהו, אז אני זועק עליו, אבל אני לא פותח 99% מה שאני יודע. אם אני הייתי אומר את כל מה שאני יודע שהולך היום בחוץ, בין רבנים אפילו, רבנים, בין אנשים עם כיסוי ראש, נשים, רבניות, אם אני הייתי פותח את מה שאני יודע, אנשים היו מתאבדים. אם אני הייתי פה מדבר על עמותות, על רבנים, על ראשי כולל וישיבות, וקהילות, אם אני הייתי יודע, אם הייתי אומר את האמת שאני יודע, אנשים היו מתאבדים היום. אנשים היו משאירים 8, 7, 6 יתומים. אני לא אומר. אני לא מדבר. כי אני יודע מה זה שמדברים עליי.
אני יודע מה זה שאנשים מדברים עליך, ולא רק שזה לא גרם נכון, ההפך הוא הנכון. כי אני יודע שלא רק שאין אמת, גם אם היה אמת, לא צריך להגיד כל אמת. במיוחד שאין אמת. אז היום אני כבר לא מדבר על אלה שמשקרים ומכפישים ומוציאים שם רע. על אלה שמכפישים בני אדם. עליהם אני לא מדבר. אלה, אין להם עתיד, אין להם הווה, אין להם תקווה. אני לא מדבר על מוציאי שם רע ומכפישנים. אני מדבר על אלה שאומרים את האמת בפנים. עליהם אני מדבר. שגם אם אתה 100% יודע שזו אמת, תשקול אם צריך להגיד אותה.